שיראל אלום נעיר, כתבתנו לענייני התיישבות. 93% מיושבי איו"ש מרגישים לפני השבעה באוקטובר לא בטוחים בבתיהם וביישוביהם. אני מניח שאחרי השבעה באוקטובר, המספר עלה ל-100%, שאינם מרגישים בטוחים בבתיהם. ספרו כן, לנו. אז אנחנו מדברים על סקר שמבצע ארגון תורת לחימה לפני הטבח בשמיני עצרת בקרב תושבי יהודה ושומרון, ובודק את תחושת הביטחון של התושבים. סקר שבוצע בקרב 601 תושבים מ-86 יישובים שהם מגיבים על הסקר במגוון גילאים ומקומות שמגורים. אז אני אעבור רגע על שאלות הסקר ונראה את השפידות. הנה, ואנחנו עוד רגע נראה את זה על המסע. כן. האם הנה חשה ביטחון בנסיעה בכבישים? האם הנה חש ביטחון? אז אתם רואים פה את ה-93% המסך אדום. לא מרגישים בטוחים בנסיעה בכבישים. שאלה נוספת בתוך, בבתים וביישובים. האם הנה חש ביטחון בשהות במקום מגוריך? אז אתם רואים את ההבדל המשמעותי בין הכבישים, שכאן ראינו 93%, לבין מקום המגורים, ששם 70% מרגישים בטוחים בתוך היישובים. ובעצם זה מראה שהרעגל הטרור שראינו בשנה וחצי האחרונות, רוב הנרצחים היו באמת בכבישים. אנחנו ראינו שבתוך היישובים, כשהיו ניסיונות חדירה, רובם נבלמו, ולעומת זאת בכבישים זה היה רולטה רוסית. אנשים חשו חוסר ביטחון מאוד משמעותי בכבישים, אז זה באמת גם מראה לנו בסקר את התוצאה הזאת. מעניין לראות האם אחרי הטבח בשמיני עצרת, הנתונים האלה השתנו כאשר באמת ראינו בעוטף פלישה לתוך יישובים ומקומות מגורים. האם הנך סבור שקיימת השתקה של פיגועים כנגד יהודים על ידי דובר צה"ל? וואו, 97% אומרים שכן. נוספת שנשאלה, כן, 94% חשים שיש השתקה של פיגועים על ידי דובר צה"ל. האם הנך סבור שקיימת השתקה של פיגועים נגד יהודים על ידי התקשורת? 97% סוברים שהתקשורת משתיקה פיגועים נגד יהודים. אנחנו מדברים כמובן על הפיגועים שאנחנו היינו כל חמישי. כי גם בעיני התקשורת, אם לא נהרג יהודי, כשזורקים בקבוק, או מיידים אבן, לא, או מורידים כביש מכונית מהכביש, זה לא פיגוע. כן. כן, אנחנו, אתה זוכר, היינו עושים פה כל יום... כן, ברור, ברור. של אירועי הטרור. ברור. וכל אלה, גם אירועים, הרי היה למשל בחווארה, לפני הפיגוע שבו נרצחו הלל ויגל, באותו, ביום חמישי לפני, זרקו אבנים לעבר ילדה קטנה ואימא שלה. את תושבי גב ההר, זה מאוד זעזע, זה מאוד פגע בתחושת הביטחון שלהם. התקשורת בכלל לא דיברה על זה, אז... ברור. ההבנה שזה פגע בתחושת ביטחון של אנשים, בכלל לא הייתה ש... אגב, הגענו למצב שגם ירי לעבר יישובים ולעבר רכבים, ללא נפגעים, לא מדווח בכלל, חוץ מערוץ 14, לא מדווחים על זה. בתחילת המלחמה הזאת היה ירי לעבר היישוב רחלים, לעבר הבתים שלהם, ירו לאנשים 26 כדורים לעבר בתי... שישבו בנפשם המאזינות והצופות והצופים שלנו, אם היה ירי לעבר אזרחים בכפר סבא, או בתל אביב, או ברמת השרון, או בלא יודע איפה, האם זה היה עובר בשתיקה לידי התקשורת? וכשיורים על יהודים בכבישים, נגיד שמישהו היה יורה באיילון, כן? בדרך איילון היה יורה על רכב. זה לא היה כותרת בעיתון מיד, זה לא היה פרוצים עם זה. אבל כשיורים בכביש אחר, אז זה לא מעניין אף אחד. לא, אבל מה שמדהים עכשיו, שיש קמפיין על האלימות של המתנחלים, זה לא יאמן. אבל זה אותו סיפור, זה אותו סיפור. אבל עוד יותר מהדיווחים על האלימות של המתנחלים, הם בכלל שקריים. זה לא יאמן. זה בכלל מדברים על מילואימניקים שפעלו, וגם אותם הכשירו כחלק מהאלימות של המתנחלים, ואחר כך ביידן לוחץ עלינו לא לחלק נשק לכיתות הכוננות, ואז התושבים מרגישים מופקרים, זה לא מפתיע. אבל טל, זה יותר מזה, כי אם את לא מדווחת על הפיגוע, אז כשהיהודים מתגונן מהפיגוע ומאשימים אותו בזה שאלים, אז הרי לא דיווח מלכתחילה על הפיגוע, אז אנשים בכלל לא מבינים את ההקשר הזה. אני אתן רק שאלה אחרונה, וכמובן... זה כמו הסיפור של רועי הצאן, ברח לשמוע, תסלחי לי, נו. בבורקה, לא? כן, רועי בריבוני, בן צופית, כן. חנניה בן צופית. פרודיה, פשוט על השכל הישר. היה פה בריבונים, רועי צאן שכמעט נהרג, נראה לי דיווחתי את זה אצלכם, כמעט נהרג, עבר שיקום במשך חודש כדי לחזור על הרגליים, ממש פציעה מאוד מאוד קשה, וכשהוא השתחרר הוא גילה שגם שחררו את המחבלים וגם רוצים לחקור אותו על אלימות המתנחלים באירוע שבו הוא כמעט נהרג. ואגב, גם אתמול פינו איזושהי חווה, אם אני לא טועה, איזשהו... פינו מאחז, כן, אתמול פינו היה... מאחז. זה מה שהיה חשוב לעשות בזמן מלחמה, לפנות עכשיו מאחז. פינו שם טלפונים, הייתה שם אלימות, לא כן. נתנו לחופשים... אגב, גם מייצרים איזושהי קורלציה או הקבלה בין מה שמכונה אלימות המתנחלים לטרור של ה...
הטובחי תינוקות האלה, כן. ואונסי נשים. באמת. הם אומרים, הם טובחים וזה, אבל לנו יש אלימות המתנחלים. הצדדים, כן. כן, זה חרפה. זה הנרטיב גם של הפסיכופטים שמפגיעים נגד ישראל עכשיו. אבל אתה יודע מה, לדעתי רוב האנשים כבר לא מקבלים את זה, כי אנחנו רואים את מפת הנופלים לצערנו, ורואים שחלק מאותם אנשים שמוגדרים אלימים ומתנחלים, הם חלק מהנופלים. ראינו אתמול... לא, אבל האמריקאים, אנחנו צריכים להעמיד את האמריקאים במקומם. כי זה שממשיכים... לא, אנחנו צריכים להעמיד את התקשורת הישראלית במקומה. זה בלי... זה משמיצה ומכפישה פה אנשים מטובי בנינו שנלחמים עכשיו בעזה וקוראים להם פלנגות, בין היתר. כן. עכשיו, שאלה אחרונה שהיא גם מאוד צריכה להטריד אותנו, כי כרגע זאת באמת הפעילות המרכזית שצהל עושה בה כדי למנוע את הטרור. נשאלים תושבי יהודה ושומרון, האם לדעתך המעצרים והחיסולים בקיני הטרור המבוצעים בכמות ובמידה מספקת כדי להקנות ביטחון? שם אנחנו רואים תשובה שלו, אנחנו רואים שעכשיו אחרי הטבח, באמת הפעילות הזאת מתגברת, והשאלה היא, האם הפעילות הזאת היא באמת מסוגלת להחזיר את התחושת ביטחון? זה לפני, כמובן, זה לפני. זה באמת, שאלה לפני. לפני היה את מבצע שובר גלים, נכנסו לכפרים, עשו שם מעצרים, ותושבי יהודה ושומרון אומרים, זה לא נותן לי את הביטחון. יש תגובה של צה"ל? איך צה"ל מגיב לנתונים האלה? פנינו לדובר צה"ל של תגובה, ועד כה הם לא העבירו את תגובתם, אבל אני... אנו מטפלים באלימות המתנחלים. ארגון תורת לחימה, שהוא באמת ערך את השאלון הזה, כמובן לפני טבח שמחת תורה. נמסר לערוץ 14 מארגון תורת לחימה שיזם את השאלון. עם תחושת ביטחון נמוכה מאוד של התושבים, אי אפשר להתווכח. ההפקרות ביהודה ושומרון, בדגש על נסיעת מחבלים בכבישים בשם זכויות אדם, תוך פיגועים קשים ובלתי פוסקים, היא ביטוי לקונספציה עמוקה וחריפה. תושבי יהודה ושומרון הגיבורים נוסעים בכבישים ורואים בעיניים מה שאלוף הפיקוד יהודה פוקס עדיין מסרב לראות ואף מתעקש להישאר בקונספציה שקדמה לטבח שמחת תורה. ראש הממשלה, שר הביטחון והרמטכ"ל חייבים להתעורר לפני שהיא מאוחר מדי וכפר סבא תהפוך חלילה לכפר עזה. בדיוק. ונגיד משהו חשוב, למי שלא הבין את זה ב-7 באוקטובר, שם הסיבה או המרחק בין 7 באוקטובר בכפר סבא, רמת השרון, רעננה, הוד השרון וכן הלאה, הדבר היחיד שמונע 7 באוקטובר ביישובים הללו, הם המתיישבים ביהודה ושומרון. כי אלמלא חגורת הביטחון הזאת והאנשים האלה, שממש חוצצים בינינו לבין החיות מיהודה ושומרון, היה קוראים 7 באוקטובר ברמת השרון, ברעננה, בהוד השרון, בכפר סבא וכן הלאה וכן הלאה. ומי שלא הבין את זה עדיין, לא יודע מה יצטרך כדי... לא יודע. אבל אני חושב שיותר ויותר ישראלים מבינים. אני מקווה. יותר ויותר ישראלים מבינים, ופחות ופחות ישראלים יכולים לשתף פעולה עם השפיכת דם הזאת, ועם הרצח אופי הזה של ה... של ה... של ה... מתיישבים. וכמו שאמרתי, חייבים להעמיד גם את האמריקאים במקומם, ולומר להם חברים, אנחנו לא מוכנים יותר לשמוע את הדבר הזה. נמאס לנו. נמאס לנו. וגם אם יש פעולה אלימה כזאת או אחרת של מתנחל אחד, שניים, שלושה, חמישה, כשמסתכלים על ההיקף של האוכלוסייה הזאת, 600,000 איש, 400,000 איש, סליחה, יש שם, 450 כבר, אומרים, אם יש 5-10... לא, ומגדירים את זה כאלימות המתנחלים. כל המתנחלים שורים בן אדם אחד. זה כמו שאם יש, לא יודע מה, להבדיל, רצח ברמת גן, אומרים, אלימות הרמת גן, אם אתם רציניים? מה זה שטויות האלה? כן. אתם יודעים, כשאומרים תחושת המתנחלים, אז לכאורה יש כאן עניין סובייקטיבי, ככה הם מרגישים, אבל זה לחלוטין לא, זה דבר אובייקטיבי שלא היה כדוגמתו. התושבים ביהודה ושומרון נמצאים במקום הכי קשה, הם פשוט חשופים לכל הפיגועים שבאמת חשים בכבישים יותר מאשר בבתים. אני בטוחה שתחושת הביטחון הזאת, גם אם נעשה את הסקר אחרי, בתקופה הזאת, לא תתגבר. לא ירגישו התושבים שם טוב יותר. אנחנו בשורת הדין ניסינו... כל הכבוד להם, הם חיים בפחד נוראי. ניסינו, נכון, נכון. אחיינית שלי, אם לארבעה ילדים, גרה בקרני שומרון, היא חודש שלם... לא תשתפר, לא עוזי. חודש שלם היא ישנה בסלון עם הילדים בבעל, מהפחד היא לא שתה לאף אחד. שלמרות כל המאמצים החשישה... חודשיים, כן. אבל זה לא רק שם, זה גם באזור המחלה. שמי זה זה. אני אומרת לך, עוזי, למרות כל המאמצים של צהל, ולמרות הסיכולים הנהדרים שהם עושים שם, ולמרות מספר ההרוגים בקרב המחבלים ביהודה ושומרון, עדיין תחושת הביטחון של המתושבים היא מאוד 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 לעניין, ירודה. ונחכה לראות, שיראל, רק נגיד לך תודה, ונחכה לראות אם דובר צהל מגיע. ולא...